השאלה הבאה היא, האם האותות ההרמוניים, הדיסקריט טיים, האם הם בכלל מחזוריים או לא? 2, 9, מחזוריות של אות הרמוני דיסקריט טיים. בשביל לפתח את האינטואיציה שלנו, בואו ניקח דוגמה. נצייר את סינוס 2πt על הציר z של נגיד שורש 2 חלקי 10. אוקיי? ננסה לצייר את זה. ניקח את הסינוס, כאשר t שווה 1, זו דוגמה ש-f שווה 1, כן? כאשר הזמן שווה 1, הסינוס הגיע, גמר את המחזור שלו. זה הסינוס בין 1 למינוס 1. פה זה חצי. ועכשיו אנחנו נדגום אותו בשורש 2 חלקי 10. זה בערך 0 נקודה שורש 2 חלקי 10, זה יהיה 0.14, כן? כלומר זה קצת יותר מזה. נדגום אותו פה נדגום אותו, אחר כך נדגום אותו פה, אחר כך נדגום אותו פה. זאת הנקודה שורש, מה אמרנו? שורש 2 חלקי 10, זאת הנקודה פעמיים שורש 2 חלקי 10 וכולי, וזאת הנקודה 3 פעמים שורש 2 חלקי 10, וזאת הנקודה חצי וכולי. תמשיכו הלאה. יש איזשהו סיכוי שתיווצר פה איזושהי מחזוריות? זה בלתי סביר לגמרי שעם השורש 2 האלה, זה שהוא יתפוס את הסינוס בנקודה שזה יתחיל לחזור על עצמו, נכון? אוקיי. אינטואיטיבית, אין סיכוי, אני כותב סיכוי, כן? אין סיכוי שתיווצר סדרה מחזורית. עם הדגימות על הציר z שורש 2 חלקי 10. אז מתי כן זה יחזור על עצמו, מתי לא? ברור שהשורש 2 זה האויב פה, כן?
אם היה כתוב במקום שורש 2, 7, זה היה בסדר? זה היה חוזר על עצמו, כן. נכון. אם היה כתוב 7, זה יחזור על עצמו. נגיע למשפט. משפט. האות ההרמוני את ה-F. F מספר ממשי, כן? הוא מחזורי על הציר ZT, ברור שמדובר על אות הרמוני בזמן בדיד. אם ורק אם, כן, זה האם ורק אם, לא יודע למה זה הכינוי לאם ורק אם, אבל זה העתק מהאנגלית. שכותבים if, if and only if, כותבים if עם שני f'ים. אם ורק אם, f הוא כפולה רציונלית של t. כלומר, כלומר, אם ורק אם קיימים פי קיו שלמים, כך ש F שווה פי חלקי קיו T. כלומר, לא שורש 2, אבל מספרים שלמים. אבל מה זה שורש 2? שורש 2 זה... אפשר לקרב אותו על ידי מנה של מספרים רציונליים, לא? אז למה... אז מה הבעיה? שאם נקרב אותו על ידי מנה של מספרים רציונליים, הוא יהיה מחזורי, אבל המחזור שלו... עלול להיות כל כך ארוך שלא נזכה לראות מתי זה מתחיל לחזור על עצמו. אז נוסיף פה את הקטע הזה. ב', היה לנו א', משפט, א', זה א', ב', בהנחה ש P ו-Q ראשונים זה לזה, בקיצור, שצמצמו פה, אם אפשר היה לצמצם, שצמצמו, אז המחזור של את ה-F הוא ערך מוחלט של Q כפול T. במילים אחרות, אם יצטרכו קיו'ים מאוד גדולים כדי לסדר את השוויון הזה פחות או יותר נכון, אז המחזור יהיה מאוד גדול. אנחנו מדלגים על ההוכחה. ההוכחה נמצאת בספר בעמוד 20. נדלג על ההוכחה, ראה ספר הלימוד בעמוד 20. אוקיי, אבל לעומת זה כן נראה דוגמה. למשל, דוגמה, מישהו שאל אותי על תדרים שליליים וזה הפריע לו, אז שזה יפסיק להפריע. דוגמה, אתה בתדר מינוס 7
מחזורי על Z של 5, כלומר אצלנו כאן F שווה מינוס 7, T שווה 5, כי מינוס 7 שווה P חלקי Q של 5. כאשר לוקחים את Q כמה? Q לוקחים נגיד 5, או ניקח אותו מינוס 5, סתם אני לוקח בשביל להראות למה הייתי צריך ערך מוחלט, ואת זה אני אקח 7, והמחזור יהיה Q כפול T, מינוס 5 בערך מוחלט כפול 5 שווה 25. נושא אחר, עוזבים את ההרמונים אני אחזור על הדבר הכי חשוב שראינו פה ושיתעורר כשנעסוק בעיבוד אותות. אם נותנים לכם דגימות של אות הרמוני, לא יודעים מהו האות הרציף שדגמו, באיזה תדר הוא היה. לא יכולים לשחזר את התדר. אוקיי. הנושא הבא זה דגימה. פה אין שום דבר מסובך. דגימה היא פעולה שבה אנחנו מקרבים אות רציף בזמן על ידי אות בדיד בזמן. דגימה, פעולה המקרבת אות continuous time באות discrete time. הציור יהיה כזה, יש לנו מכשיר שקוראים לו דוגם, מציירים אותו בדרך כלל בצורה כזאת, נוסף לזה מוסיפים פה איזשהו T להראות שאחד חלקי T זה קצב הדגימה, נכנס פה אות בזמן רציף, נקרא לו X, יוצא החוצה אות בזמן בדיד, ולדוגם הזה באנגלית קוראים סמפלר, והמרווח בין שתי דגימות הוא T. אוקיי? זה לגמרי פשוט. מה המיוחד? ששני האותות, האות הרציף והאות הבדיד, מתלכדים בנקודות הדגימה. אז נרשום את זה אולי קצת מיותר, הגדרת דוגם נתון אות X continuous time על הציר R, דוגם בקצב 1 חלקי T, יוצר מ-X אות X כוכב discrete time על
הציר ZT כך ש X כוכב T שווה XT רק עבור נקודות הנקודות שעל ציר הזמן. וכבר ראינו שלפני שמכניסים אות למחשב, אם יש לנו אות בזמן רציף, צריך לדגום אותו לפני שאפשר להזין אותו למחשב. ועל זה נדבר עוד. לפעולת הדגימה יש פעולה הפוכה, והיא נקראת פעולת האינטרפולציה. או בעברית השחזור, אבל אינטרפולציה או שחזור. האינטרפולטור הוא מכשיר שנותן, הוא פעולה הפוכה לדוגם. הוא לוקח את האות הדגום והופך אותו חזרה לאות בזמן רציף. כמובן שאם נותנים לכם דגימות אתם לא יודעים בדיוק איך לשחזר אותו. את תדר הדגימה צריך להגיד. גם אם יודעים את תדר הדגימה, איך אני יודע איך לשחזר את האות הזה, מה לעשות פה בפנים, אולי הוא עשה ככה. אנחנו נדבר קודם כל על אינטרפולטור מדרגה. זה הדבר הכי פשוט. יש לנו פה אינטרפולטור מדרגה, נכנסים אליו כמה אותות, כמה מספרים, זה קורה ב-n-1t, זה קורה ב-nt, זה קורה ב-n פלוס 1t וכולי. אינטרפולטור המדרגה עושה את הדבר הכי פשוט שאפשר לעשות. הוא לוקח את הנקודה ב-n-1t ברגע שהוא מקבל אותה, והוא נותן מתח עד לזמן שהנקודה הבאה אמורה להגיע. ברגע שמגיעה הנקודה הבאה הוא רואה שהיא גבוהה. הנה הגיעה הנקודה הבאה, עולה וממשיך עד לנקודה הבאה, רואה שהנקודה הבאה היא עוד יותר גבוהה. ממשיך, הנקודה הבאה היא נקודה נמוכה, ומה שקיבלנו זה מה שהאינטרפולטור מדרגה עושה, וכל מה שנשאר לנו זה לכתוב את זה בנוסחה מה הוא עושה. נתון אות X כוכב discrete time על הציר Z של T גדולה, אינטרפולטור המדרגה יוצר מ-X כוכב אות X
ונקרא לו פה אות X-Step, כי אפשר לייצר אותות גם אותות אחרים, Continuous Time, על הציר R, הנתון על ידי X-Step בזמן T שווה ל-X כוכב NT, לאורך כל מרווח הדגימה הבא, עבור T בין NT ל-N פלוס 1T. אוקיי? זה מה שהוא עושה. והוא עושה את זה בשביל כל N, ובשביל כל T ו-R. זאת צורה קצת מסורבלת לכתוב מה האינטרפולטור עושה. אנחנו בדרך כלל נכתוב את זה בעזרת טורים אינסופיים. נחזור עכשיו לציור הזה ונראה מה בעצם עשינו. לקחנו נקודות ולכל נקודה הצמדנו מלבן. עשינו פה מלבן, לנקודה הזאת הצמדנו את המלבן הזה, לנקודה הזאת המלבן הזה וכו'. בואו נכתוב את זה בצורה טור אינסופי. נגדיר I-Step, שזאת פונקציית האינטרפולציה, בצורה הבאה. פונקציה שקיימת בין 0 ו-1 והגובה שלה 1. תכף נראה אם אני לא טועה, אם הגובה שלה באמת 1. אני הולך לתקן את זה, הגובה שלה זה 1 חלקי T, ואני מגדיר את X-Step של T כסכום האינסופי של המלבנים האלה שם. אז אני לוקח את המלבן הזה, זה מלבן מוזז, הרוחב שלו הוא ברוחב T, הפונקציה הזאת היא רק ברוחב 1, לכן אני צריך לכתוב את המלבן הזה בצורה כזאת, I-Step של T-NT, כאן הזזתי את המלבן הצידה וכאן הרחבתי אותו עד לגודל 1. המקדם שלו צריך להיות כגובה הנקודה הזאת שהייתה כאן, לכן המקדם שלו יהיה X כוכב NT. ולמה תיקנתי כאן ל-1 חלקי T? כי עשיתי את הטעות שאני בדרך כלל אומר שבדרך כלל טועים, כי אני לא רוצה שסיגמה כזה יעמוד לבד, אני רוצה לסכם אותו על כל T, אני רוצה להוסיף לו T בחוץ. לא בטוח שזה היה הכרחי, אבל זה יסדר לנו את העניין. ו-N פה הולך ממינוס אינסוף עד פלוס אינסוף. והביטוי הזה תקף בשביל כל T בתוך R. לאינטרפולציה הזאת קוראים אינטרפולציית מדרגה או אינטרפולציה מסדר 0. זה אולי לא הדבר הכי טוב שאפשר לעשות,
אולי היה יותר טוב לעשות את הדבר הבא. אינטרפולטור ליניארי. בואו נעשה משהו אחר, אולי יותר טוב. למה שלא נחבר את הנקודות ביחד? זה בוודאי ייתן לנו איזשהו קירוב יותר טוב. אוקיי? כן. למה אני מחבר את המלבנים? זה מלבן, וזה הגודל, גובה המלבן, והפונקציה הזאת, כאן, בנויה מסכום כל המלבנים. נחזור לאינטרפולטור על הלינארי. נצייר עוד פעם נגיד את אותם נקודות. זה קורה ב-n מינוס 1t, זה קורה ב-nt, זה קורה ב-n פלוס 1t וכולי. בואו נתכנן אינטרפולטור שיחבר לנו את הנקודות האלה. רק רגע. מה שקיבלתי עכשיו זה אינטרפולטור לינארי. ונצטרך לרשום בנוסחה מה הוא באמת עושה. כן. זה אייסטפ כפול הדבר הזה בסוגריים? כן, כפול. הנקודה השמנה הזאת זה כפול, אפשר גם לוותר עליה. אייסטפ בנקודה. הרי אייסטפ הוא פונקציה של משתנה. זה המשתנה שלו. האייסטפ שהגדרתי אותו הוא אייסטפ של המשתנה. אם אתה רוצה, תקרא למשתנה הזה T. אייסטפ הוא פונקציה, למה אכפת לך איך קוראים למשתנה? הרוחב תמיד אחד. בבקשה? הרוחב שלו תמיד אחד. הרוחב הוא אחד, כן. אבל הרוחב פה הוא לא תמיד אחד. נכון, והחלוקה ב-T הגדולה משנה את הרוחב. אבל זה לא בא לידי ביטוי בפונקציה. זה בא לידי ביטוי בפונקציה. ברגע שלוקחים משתנה ומחלקים אותו באיזשהו מספר, זה משנה את הרוחב של הפונקציה. אותה פונקציה רק ברוחב שונה. איך בונים את האינטרפולטור הלינארי הזה? ממה זה בנוי בעצם? אתם יודעים? בואו נצייר משולשים. נצייר את המשולש הזה. עכשיו נצייר את המשולש הזה. עכשיו נצייר את המשולש הזה. תחברו את כל המשולשים ביחד. נקבל את הקו העליון הזה. אם נחבר את כל המשולשים, נקבל בדיוק את הקו שמחבר את הנקודות. וזה נותן לנו כאן רמז איך לרשום את האינטרפולציה הזאת כטור אינסופי. נגדיר I ליניארי. נגדיר I ליניארי בצורה הבאה. מינוס 1, 1, גובה 1 חלקי t, זאת פונקציית האינטרפולציה הלינארית, ובעזרת המשולשים האלה נוכל ליצור את ה... פונקציית האינטרפולציה הלינארית.
I lean. אתה רוצה, תכתוב linear עד הסוף. ובעזרת הפונקציה הזאת, והאינטרפולציה ניתנת על ידי x lean, שזה, זאת הפונקציה הזאת כאן, קוראים לה x lean, היא ניתנת על ידי t סכום n ב-z של x כוכב nt, ועכשיו את הפונקציה, את הפולציה הזאת, אני רושם בצורה t מינוס nt, מזיז אותה, מרחיב אותה, ומקבל את האינטרפולציה. מה היית, כן. למה זה מתחבר? תנסי לרשום את הנוסחאות אם את רוצה בעזרת גיאומטריה אנליטית, ותראי שזה מתחבר יחד בדיוק. כי סכום של שני קווים זה תמיד קו ישר, ובנקודות בקצוות זה נותן את התשובה הנכונה, ולכן הסכום חייב להיות קו ישר, בנקודות הוא צריך להיות לתת את הערך הנכון, ולכן זה בסך הכל קו שמחבר את שתי הנקודות. מה היתרון של האינטרפולציה הלינארית? זה ברור. כן? היתרון של האינטרפולציה הלינארית, שזה יותר חלק מהאינטרפולציית מדרגה. מה החיסרון? בבקשה? לא, לא, זה לא. תעזוב את הייצור כרגע. יש פה יתרון, יש פה חיסרון אינהרנטי הרבה יותר עמוק. בבקשה? יש פה השעיה, או כמו שאתה אומר, לא יכולים לצייר את הנקודה הבאה, לא יכולים להמשיך לפני שיודעים איפה תהיה הנקודה הבאה. אם אני עושה אינטרפולציה לינארית על הנקודות האלה, אני עומד פה ומחכה, ולא יכול לעשות כלום. רק כאשר תגיע לי הנקודה הזאת, אני אוכל לחבר אותם בקו. לעומת זה, אם אני עושה אינטרפולציה מדרגה, ברגע שמגיעה לי הנקודה, כבר אני עושה את הקו, ואני לא צריך לחכות. כמובן שאני מפסיד בדיוק. וכהערה נוספת, כמובן שניתן לחשוב על פונקציות אינטרפולציה נוספות, פרבולית, שרירותית, כל מיני פונקציות אינטרפולציה, ונתקל בפונקציות אינטרפולציה רבות, וזה נושא מרכזי בכל הפרק של עיבוד ספרתי של אותות. יש נושא פשוט מאוד, וזה קוונטיזציה. וזה כאשר לוקחים אות, מספר ממשי ורוצים להעביר אותו למחשב, כאשר רוצים להעביר אות למחשב, צריך להכניס למחשב את זה בצורת ביטים, וזה תלוי באורך המילה, ולכן תמיד מפסידים משהו בדיוק. כן, אם רוצים להכניס שורש 2 למחשב, והמחשב יש לו 24 ביטים, אז זה מה שיש. אז אפשר לדייק עד כדי נקודה מסוימת. לאי-דיוק הזה קוראים קוונטיזציה. אז בואו נצייר את זה, ולא נדבר על זה הרבה. יש לנו כאן מספר ממשי, שנקרא לו X. יש לנו כאן המספר הממשי לאחר
קוונטיזציה שנקרא לו x, q, וכאן יש לנו את פונקציית הקוונטיזציה, הגודל הזה נקרא לו h, יש לנו מספר ממשי, מעבירים אותו דרך המכשיר שנקרא קוונטיזטור נגיד, והוא מוציא לנו מספר ממשי שהוא קירוב למה שהיה לנו, כן? את המכשיר הזה הרבה פעמים נצייר אותו ככה בקשקוש, זה ה-X וזה ה-XQ שיוצא לאחר קוונטיזציה. ולמכשיר הזה נקרא לו קוונטיזציה, או מה שהוא עושה זה קוונטיזציה, כן. כן? אוקיי, לא, זה חשוב. אוקיי. מה שברור שהדיוק לא יותר גרוע מ-H, כן? כלומר, X פחות XQ תמיד יהיה בין 0 ועד המספר H. והמספר H תלוי כמה ביטים יש לנו במחשב. אם יש לנו שם 8 ביטים, או יש לנו 64, זה עושה את כל ההבדל. נוסף לזה, למה ציירתי את הקו הארוך הזה כאן למעלה? בלוח מספר 1. בלוח מספר 1. למה ציירתי כאן קו למעלה? בשלב מסוים המחשב נכנס לרוויה, וברגע שגמרנו את כל הביטים, כל הביטים הפכו לאחד, אי אפשר כמובן לתת מספר יותר גדול. עכשיו אנחנו רוצים עוד פעם לדבר על A to D ו-D to A, אחרי שכבר למדנו כמה מושגים נוספים, הזכרנו את זה, ולכן רק בקיצור אני אגיד שהמכשיר A to D בעצם בנוי משני מכשירים בטור. הראשון זה דוגם, והשני קוונטיזטור. ויש לנו כאן דוגם וכאן קוונטיזציה. וכשאומרים לחבר מכשיר A to D, analog to digital, זה מה שמתכוונים. לעומת זה, כשכותבים D to A, שזה ה-digital to analog, במכשיר D to A, זה מכשיר שזה אינטרפולטור, אבל צריך לציין איזה סוג אינטרפולציה. אינטרפולטור, וכאן צריך לכתוב לינארי, סטפ,
או משהו אחר. בדרך כלל האינטרפולטור הכי פשוט זה הסטפ, ומשתמשים בו בדרך כלל. ואף על פי שהוא לא מדויק כמו הלינארי או כמו אחרים, והוא לא חלק והוא נותן מדרגות, הוא לא גורם להשעיה. אפשר? ישר, מה שמקבלים, ישר יוצא החוצה. וכאשר עובדים בציוד חשמלי, מכני וגם מחשב, קוראים לזה מערכות משולבות, מחשב או מערכות היברידיות. כאשר יש לנו מערכת היברידית, היא נראית בצורה כזאת. כאן יש לנו איזשהו ציוד חשמלי, מכני. מכניסים A to D, מכניסים מחשב, מכניסים D to A, ויוצאים החוצה חזרה לציוד החשמלי מכני. לחלק הזה קוראים בדרך כלל במילה אינטרפייס. זה צריך לבנות בהארדוור. לא, זה קונים. קונים בנוי בהארדוור. זה צריך לשבת לתכנת. זה בבית מלאכה מכני, בית מלאכה חשמלי, לבנות מנועים וכו'. זאת מערכת היברידית, אפשר להוסיף פה אנלוגי, דיגיטלי. אוקיי. נושא חדש. מרחבי אותות. אני אצייר לכם אות ואני אשאל מה גודלו של האות. יש לנו אות X, יש לנו אות X, ציירתי אות בזמן רציף, נורמות continuous time, זה הנושא, יש לנו אות X בזמן רציף, ואני שואל מה גודלו? מה גודל X? כמובן שאפשר למדוד גודל בצורות שונות, ואנחנו נבחין בין מספר אפשרויות לדעת כמה זה גדול. נורמה זה שיטת מדידה של הגודל. הנורמה הראשונה שנעסוק בה נקראת נורמת אינסוף, ובאנגלית אולי נכתוב פיק, ובעברית C. אנחנו מחפשים את הנקודה הכי גבוהה, הכי גדולה בגרף, במקרה זה מספר שלילי, והגודל הזה זה נורמת אינסוף של X. כלומר, בהגדרה X הערך המקסימלי בערך מוחלט, חשוב לזכור את זה, זה שווה מקסימום על כל הזמנים,
של הערך המוחלט של XT, וזה מוגדר כנורמת אינסוף של X, וזה גם הפיק. יש מקומות שלא מתעניינים מה X עושה לאורך כל הדרך. חברת חשמל, כשהיא מתעסקת בצריכה, מתי כל העסק יתמוטט, לא מעניין אותה מה קורה, מעניין אותה רק מה ה-C. אני רוצה להעיר הערה, אצלנו לא נקפיד להבחין בין מקס לסופ. אתם יודעים, מקס זה הערך המקסימלי אם אפשר להגיע אליו. אבל אם אי אפשר להגיע אליו, כמו מה המספר הכי גדול בין 0 ל-1 לא כולל 1? אין ערך מקסימלי, אבל הסופ של זה שווה 1. אנחנו לא נבחין בין מקס לסופ ברשימות שלנו. אוקיי, בזה סיימנו את ההרצאה.